רציתי קצת להזכיר את הגמרא במגילה, וזה דבר חשוב שאנחנו אמורים להתפלל פה על זה. גם מסע בכתף זה עד גיל 50. הגמרא במגילה אומרת שהסדר של הגאולה, זה גמרא במגילה וגם ירושלמי בברכות, שהסדר של הגאולה הוא קיבוץ גלויות ולאחר מכן אשיב השבתנו. את עניין קיבוץ גלויות, אנחנו למעשה, אמנם לא כל עם ישראל חזר לארץ, אבל הקדוש ברוך הוא כבר נשא נס לקבץ גלויותינו. כל אחד מהעולם, כמעט כל אחד מהיהודים בעולם, אם הוא רק רוצה, צריך אפילו, לא יודע כמה זה יעלה לו, אבל זה לא הרבה, הוא יכול להגיע פה לארץ והסוכנות אפילו תעזור לו, ויש איזשהו תקציב, ככה אני שמעתי כמה פעמים, אפילו יש כאלה שמנצלים את התקציב לצערנו, באים והולכים. אז בכל אופן יש תקציב לזה, ואנשים, וכמעט כל יהודי בעולם יכול ברגע אחד לרצות, היום בבוקר, יכול לקום בבוקר, ומחר כבר להיות תושב ארץ ישראל ואזרח מדינת ישראל. זה בכלל לא כזה קשה. אז ממילא את עניין קיבוץ גלויות, אפשר לומר שהקדוש ברוך הוא אומר, אני את שלי עשיתי, עכשיו תעשו את שלכם. הגענו לשלב הבא, שלב השיב השבתנו כבר ראשונה. וקצת אתמול שמענו איזשהו ניסיון איכשהו לתקן איזשהו סעיף קטן בכל מערכת המשפט המפואבת שיש היום. וזה זמן, ואנחנו נמצאים פה להתפלל לקדוש ברוך הוא, שאנחנו רוצים לחזור לשוב למשפט אמת, משפט שלם. שיב השופטינו כבר ראשונה, ויועצינו כבר תחילה, ואסר ממנו יגון והנחה. אם תשוב במערכת המשפט כתיקונה, אז יסור ממנו יגון והנחה. כל שלב ושלב בתיקון מערכת המשפט, כמו בקיבוץ גלויות, כל שלב ושלב היה חלק מקיבוץ גלויות. גם כל שלב ושלב בתיקון מערכת המשפט, אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא על כל השלב שמתקנים, אבל לבקש הלאה שמערכת המשפט תהיה מתוקנת ובאמת כמו שצריך, שנקודת המשפט המרכזית תהיה פה, סנהדרין אצל מזבח, ומפה תתפשט התורה לכל ישראל למערכת משפט מתוקנת, אמן כן יהי רצון.